ברוכים הבאים למסך בקרה של תחנת מוניות. היום אנחנו הולכים לחקור כיצד הכלי המשמעותי הזה יכול לעזור לנו להבין את הפרטים הקטנים של ההתנהלות השוטפת והכל במבט אחד. רגע לפני שנצלול לתובנות, בואו נסתכל מאיפה הכל מתחיל. הנתונים הגולמיים. כאן יש את כל הנתונים באופן מפורט של כל הנסיעות, הנהגים והלקוחות. עכשיו, לאחר שראינו את הבסיס, בואו נגלה כיצד הנתונים הללו מתעוררים לחיים במסך הבקרה שבנינו באקסל. שימו לב, בזמן שאנו מטיילים בין התכונות והתובנות, איך הן הופכות את מסך הבקרה של תחנת המוניות לכלי שנותן הרבה ערך עבור מעקב אחר הפעילויות של התחנה. בואו נתחיל עם הנהגים. בטבלה זו יש לנו תמונת מצב יומית עבור כל נהג. מהאיסוף הראשון שעשה בתחילת היום ועד ליעד ההורדה האחרון, אנו יכולים לעקוב אחר ההתקדמות שלהם בזמן אמת. נהגים שעדיין נמצאים בדרכים מזוהים בקלות. לאחר מכן, יש לנו את מדדי הביצועים מתחילת היום. כאן, אנחנו יכולים לראות את זמן העבודה הכולל, הלקוחות שביצעו נסיעה, מספר הנסיעות של כל נהג, מרחק הנסיעה, סך הרווחים, ואפילו טיפים שהתקבלו. זוהי תצוגה מקיפה על תרומתו של כל נהג להתנהלות היומית. עכשיו, בואו נדבר על הלקוחות. בטבלה זו יש לנו פירוט של כל לקוח שקיבל שירות מתחילת היום. מדובר בלקוחות עסקיים ולכן בדרך כלל מתבצעת יותר מנסיעה אחת באותו יום. ניתן לראות את הסכום הכולל ששולם, את מספר הנסיעות שביצעו, ולעקוב מקרוב אחר הפעילות שלהם ותדירות הזמנת השירות שלהם באותו יום. ישנו גם ייצוג חזותי של אזורי מתן השירות על ידי החברה. ניתן להבחין באזורי הביקוש בהתאם לעוצמת הצבעים. האזורים הפופולריים ביותר מתחילת החודש יסומנו בצבע כהה יותר, וכך אנחנו יכולים לאתר היכן הביקוש הוא הגבוה ביותר ולתכנן את הפעולות בהתאם. במבט רחב יותר, יש לנו את מדדי הביצועים המרכזיים החודשיים. הכנסה, סך ההזמנות והנסיעות שבוצעו. כל אלה נותנים לנו הבנה רחבה של בריאות העסק לאורך זמן. ועבור התובנות היומיומיות, יש את מדדי ה-KPI היומיים שקבענו. מהכנסה ועד נפח הזמנות, אנו עוקבים אחר הביצועים באופן שוטף. בנוסף, ניתן לראות את הזמינות של הנהגים, כדי להבטיח שמצליחים לעמוד בביקוש ההזמנות שנכנס. עכשיו, בואו נסתכל מקרוב על ביצועי הנהגים עם גיליון הנהגים. כאן, יש לנו שתי טבלאות עמוסות בתובנות שיעזרו לנו להבין את הפעילויות החודשיות שלהם. בטבלה הימנית, יש לנו סקירה חודשית לפי יום. כל שורה מייצגת יום, מראה את שעות העבודה, מספר הלקוחות, הנסיעות שבוצעו, סך הרווחים והטיפים שהתקבלו. בתחתית, יש לנו סיכום של מדדים אלה עבור כל החודש. במעבר לטבלה השמאלית, אנו צוללים עמוק יותר לתוך הדוח החודשי. כאן יש לנו פירוט מפורט של כל נסיעה, כולל התאריך, שם הלקוח, מיקומי האיסוף וההורדה, זמנים, עלויות וטיפים. זאת תצוגה מקיפה של כל עסקה שבוצעה על ידי הנהגים. וכדי להפוך את הניתוח לקל עוד יותר, ישנה אפשרות לסנן את שתי הטבלאות על ידי בחירת שם נהג ספציפי. זה מאפשר לנו להתמקד בביצועים האישיים ולעקוב אחר הפעילויות שלהם במדויק. אבל זה לא הכל. בלחיצת כפתור אחת בלבד, נוכל לשמור את שתי הטבלאות בקובץ מסוג PDF בהתאם לנהג שבחרנו. תכונה זו מאפשרת לנו להעביר לנהג את פירוט הנסיעות שביצע לטובת התשלום החודשי. עכשיו, בואו נחליף כיוון ונחקור את גיליון הלקוחות, שבו אנו מקבלים תובנות לגבי אופי הצריכה של הלקוחות. בדומה לגיליון הנהגים, הטבלה הימנית נותנת לנו סקירה חודשית של הפעילות של כל לקוח ברמה היומית. אנחנו יכולים לראות את מספר הנסיעות שנעשו ואת הסכום הכולל ששולם עבור כל חודש. בטבלה השמאלית יש לנו דוח מפורט של כל אינטראקציה עם הלקוחות. מאיסוף ועד הורדה, אנו עוקבים אחר התאריך, שם הנהג, מיקומים, שעות, והסכום ששולם עבור כל נסיעה. בדיוק כמו בגיליון הנהגים, ישנה אפשרות לסנן את שתי הטבלאות על ידי בחירת שם לקוח ספציפי. זה מאפשר לנו לסנן הזמנות של כל לקוח במהלך החודש. וכמובן, אנחנו יכולים לשמור את שתי הטבלאות בקובץ מסוג PDF בלחיצת כפתור בהתאם ללקוח שבחרנו. תכונה זו מאפשרת לנו להעביר ללקוח את פירוט הנסיעות שביצע לטובת התשלום החודשי. עם דפי הנהגים והלקוחות, יש לנו תמונה מלאה של הפעילות משני הצדדים של הנסיעה. הכלים האלה מחזקים אותנו לקבל החלטות מושכלות ולספק שירות מעולה בכל שלב. עם מסך הבקרה שבנינו באקסל, יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים כדי לשמור על תחנת המוניות עובדת בצורה חלקה. הצגנו שפע של תובנות לגבי הפעילות של תחנת המוניות, ממעקב אחר ביצועי הנהגים ועד להבנת צורכי הלקוחות. מסך הבקרה הזה מעצים אותנו לקבל החלטות מונות נתונים ולספק שירות מהשורה הראשונה.